קורה אחים? אז פיינדמי השתלט על היוטיוב בארץ, אז גם עליי הוא השתלט. בוא נשחק פיינדמי. צריך למצוא בקבוק אדום, בקבוק אדום, צלוחית, כפית וקנקן. יס, יס, והנה הצלוחית. אני שונא את הסאונד הזה, אבל אני אשאיר אותו. עלה. טוב, די עם הסאונד. אני מבין למה כל הקהילה אוהבת את המשחק הזה. באמת, הוא כבש גם אותי. יס! דיס! יס! 25 פוינטס! איפה תנור? מה זה? ביקטה? איפה ביקטה? זה ביקטה! ביקטה! וואו, לבל 2 מאתגר, אני מבין למה הקהילה הישראלית אוהבת את המשחק. לבים, הנה! כזה, כאן! כוכבון, כאן! מה זה? זה טיפה מבלבל. או, אבל קיבלתי הזמן הבסטים. יס. יס! לבל 3 נותן לערבים בראש. לבל 4. כנראה זה, זה, זה. ו... זה! יס, וי קיין! לא סיימתי. אוי אוי, קיבלתי טרש, הנה הוא. הוא קאובויד שלא קשורה ללייף, כובע של קאובויד שלא קשורה ללייף, אנקונדה, קנגורו, עוד דבר אוסטרלי. וואו, היה לי ממש רצף של ורינג. שמתם לב לוורינגיות? אופה, עוד כובע, וקנגורו, תן לי קנגורו. וואו, אני מדהים. אז אם גם אתם רוצים לנסות, Find Me, המשחק הטוב בעולם. Find Me, Find Objects. לינק בתיאור, יום טוב.